לחתן, איפה עומד החתן? החתן. שאלה, איך יודעים איזה בת זוג לבחור? שתי אמות מידה. א', מידות טובות. זה יסוד הכל. ישראל, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. שולחן ארוך. אבן העזר. א', אם הבחור אין לו מידת הרחמים, לא להתחתן איתו, כי אולי הוא גוי. כמו שכתוב על הגבעונים, לא מבני ישראל המה, אין להם רחמים. לא שיהיו סיבוכים בנישואים, אולי הוא גוי. כן, הכלל הראשון, מידות טובות, יראת שמיים. איך אפשר לדעת? אי אפשר לדעת. צריך לשאול מי שמכיר. כי מתוך פגישה קשה מאוד לדעת דברים כאלה. ולכן צריך לשאול מי שמכיר. אמת מידה שנייה, אהבה. כל הבנות שמתאימות להגדרה הראשונה, זה נקרא שדה הנבחרים. אבל בתוך שדה הנבחרים, אדם בוחר מי שאוהב. הרי כולם קשירות. איך אדם יודע איך הוא אוהב, מי אוהב, אף אחד לא יודע. למה האדם התאהב בבחורה הזאת והזאת? לא יודעים. זה נקרא סוד האהבה הרומנטית. תיאוריה א', כשהיה בן שנתיים, התאהב בשכנה בת שנתיים, הוא מחפש את העיניים האלה. תיאוריה ב', כשהיה בן שנתיים, התאהב בדוסה שלו בת 20, הוא מחפש את הלחיים האלה. תיאוריה ג', כשהיה בן שנתיים, התאהב בתמונה של ילדה בספר, הוא מחפש את השפתיים האלה. כיסר לא יודעים. תיאוריה ד', בגלגול הקודם הוא, טוב, טוב, טוב. הכיסור לא יודעים. זה נקרא סוד אהבה הרומנטית. וכיוון שלא יודעים איך זה בא, גם לא יודעים איך זה הולך. כלומר, אהבה הרומנטית עלולה להיעלם. מה שנקרא משבר שריקת אהבה הרומנטית, בממוצע 3 שנים. יוצא ש-75% מהזוגות הנשואים חיים בלי אהבה רומנטית. אבל מרפת, העיקר שהבחורה היא בתוך שדה הנבחרים. ויש לה מידות טובות. יש לה מידות טובות, תמיד נסתדר. ומה יעשה החתן אם יודע שאין לו מידות טובות? הוא בבוץ. קודם הוא צריך לתקן את המידות, אחר כך להתחתן. ברור. אחרת, הניסויים יעלו על סרטון. שאלה ג', קנה מידה עם מי, קנה מידה מוטה עם מי להתחתן. גמטריה. הקובעים ניסויים על פי גמטריה, קוראים לזה הבל. לא לגמרי. כי הם מרוויחים מזה כסף. ומעשה בזוג שהחליט להתחתן. אולם הזמנות, הלכו ההורים אל נביא תמורת כסף שאמר, לא, יהיה חורבן.
בגלל הגמטריות של השמות. בנס, האח של האבא הלך לאותו נביא אלוקי, נתן לו יותר כסף, הוא אמר, על פי הגמטריה של השמות, יהיו מאושרים הם וילדיהם. הבנתם. כלומר, זה לא מועיל כלום, חוץ, כמובן, כסף לנביא. עכשיו, איך הנביא בודק את זה על פי גמטריות? פשוט מאוד, אני אגלה לכם, אבל בתנאי שתהיו נביאים ותרוויחו כסף, 10% בשבילי. אם הגמטריה של הבחור והבחורה הן זהות, או, זיווג מהשמיים. אם הגמטריה של הבחור יותר מהגמטריה של הבחורה, זה זיווג מעל השמיים. כי כידוע, לפי הנביאים האלה, איש שווה יותר מאישה. אבל אם חלילה וחס, הגמטריה של האישה יותר מהגמטריה של האיש, זה רע מאוד. מסכן בחור שקוראים לו גד, או דוד, או זאב, הוא אבוד. אבל כשבא אליי אחד כזה, ואני לא מצליח להזיז אותו, אני מוסיף לו שם. למשל, אחתרשסט. עם שם כזה הוא לוקח את כל הבחורות שעל בני כדור הארץ. אחר כך בדקו. אברהם ושרה, שרה יותר גמטריה מאברהם. יצחק ורבקה, רבקה יותר. יעקב ורחל, רחל יותר. משה וציפורה, ציפורה יותר. נו, אתה רואה? לא, אני רואה שזה לא טוב. עובדה, תראו איזה ילדים פסיכים נולדו להם, כי עושים גמטריות. הוכחה מדעית, שזה נכון. טוב, עד כאן על בחירת בן זוג בזוג. ואחרי שבוחרים כמובן, מתחילה העבודה, כפי שאמרו ידידינו הפסיכולוגים. אין בני זוג מתאימים. יש בני זוג שרוצים להתאים. שכחתי עוד משהו. 40 יום לפני יצירת הוולד, בחובת כל מחזת, בת פלוני לפלוני, מסכת סוטה דף א' ב' עמוד א'. איך אני אדע מי הפלונית שלי? לעולם לא תדע. בשביל זה צריך לשאול נביא. ונביא על פי רוב לא עונה, שמשון כן, מהשם יצא הדבר, וזה מיוחד. אז אני עלול להתרתן עם אחת שהיא לא בת זוג שלי מן השמיים. כן, אז מה? ובכלל, מה קורה עם הבחורה שהיא נשמה מן השמיים נהרגה בתאונת דרכים? תתחתן עם בחורה אחרת. אז אתה גונב אותה. לא, הבחור שלה נהרג בצבא. קוראים לזה זיווג שני. מסכת סוטה. פלוני לפלוני, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. זה זיווג שני. כלומר, הן לא נשמות תאומות, אבל הקדוש ברוך הוא מחליט שהתחתנו. איך הם יחדו יחד אם לא נשמות תאומות? הקדוש ברוך הוא בונה להם בית. כלומר, מצע משותף שהוא בונה להם דרכם. כמו שכתוב, מושיב יחידים ביתה. הוא לוקח שני יחידים שהם לא מתואמים, מושיב אותם בבית, וזה בסדר. מוציא אסירים בכושרות. הם אסירים, יש להם כושרות, קשרים, אבל הוא מוציא אותם משם. והם חיים באהבה ואחווה ושלום ורעות. אפשר להתחתן עם בת פלוני לפלוני ולריב כל החיים, ואפשר להתחתן עם זיווג שני. ולהיות מאושר כל החיים. רק בהתחלה זה יותר מאמץ. כן, מה הוא רצה לשאול? החתן המהולל הזה.
אבל כבר התרתנת, אז מה? למה אתה שואל? בשביל הבן שלי. אה, בשביל הבן. אם אין זוג שמתאים, יש זוג שרסיס לא מתאים, אז מה זה משנה הקריטריון אם ירד שמיים, אם ידעות מה אכפת לי? אם אין מתאים. אם העיקר שאני עושה את עצמי מתאים, עושה את עצמי מתאים לאישי. אתה אומר, אמת מידה שלישית. מתאים. אני מתאים את עצמי, מה אכפת לי עם המידות של... אתה מתאים לבחורה. אני עובד על זה שאני אתאים לה, אני לא צריך ש... אמרו ידידינו הפסיכולוגים, אין מתאימים, יש רוצים להתאים. זה מה שאני אומר, אז למה צריך מידות ויראת שמיים? כי אם אין לה מידות ויראת שמיים, יהיו פיצוצים. למה? כי אדם עם מידות רעות הוא בעייתי בעולם הזה. השאלה היא מידות רעות ולי מידות טובות, מה? אני יכול להתאים לה. איך? אם לה יהיו מידות רעות, ואני יהיו מידות טובות, אני אוכל להתאים לה, לא? כן, תוכל להתאים לה על ידי שתסתום את הפה. שזה לא עבירה. אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת. אוקיי? כן. לא אמרתי שמידות רעות היא נחש, אבל... היא נחש עם כפיפה אחת. עד כאן. מסכת ה... נישואין. האם גשם מוקצה, כמו הטיפות שמטפטפות מן העצים בחודש ניסן? זה נכון. חודש ניסן, מטפטפות טיפות מן העצים, זה מוקצה. איזה מוקצה? נולד. מה דין הגשם? אז המשתמרו אומר, גשם, אני מקווה שאני לא מתבלבל, זה לא מוקצה. כי זה לא נולד. זה לא נולד. זה בענן. אבל יש חולקים אומרים לו, גשם זה מוקצה. כי זה לא בענן. זה נבלע. זה לא בענן. שאלה. מחלוקת הפוסקים. אבל ממה שאנחנו מכירים את הגשם, הוא בענן או לא? פעם לא ידעו, היו בעננים, אבל היום ידעו. איך הקדוש ברוך הוא משיב הרוח ומוריד הגשם? כיוון שבקיץ לא אומרים את זה, אז לפחות ללמוד שלא ייעלב. השמש מכה באוקיינוס. אז עולים מן האוקיינוס, המים מתאדים, ויש רטיבות באוויר, לחות באוויר. לחות זה לא עדים. אתה מרתיח, יש עדים. עדים זה לא לחות. עדים זה לא גז. עדים זה טיפות מים, קטנות, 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 קטנות. אז הם עולות. אבל לחות זה גז. מים יכולים להיות מוצק, קרח, נוזל, מים, לחות באוויר. מודים בחדשות, ברדיו, היום הלחות באוויר היא שמודם, שבריאים. וכן, עולה אוויר חם עם לחות, עם גז מים. עולה, עולה, עולה. עולה, אין כבר מקום. הולך לצדדים. זורם אל החוף. תמיד הרוח היא מן הים אל החוף. משיב הרוח. עכשיו, האוויר עם לחות, נושא נושא, נתקל בהרים. מטפס, קר. כיוון שקר, הלחות הופכת למים. אגב, מי שמרתיח מים בקוטב הצפוני, העדים הופכים לקרח על המקום ונופלים. אם כן, נתקלים בהרים, הלחות הופכת לטיפות מים. אבל טיפות זירו, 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 זה עננים. למה זה לא נופל?
כי זה כל כך קטן, וזה אי אפשר. אז הענן הוא טיפות זעירות של מים. יש המון, אז זה נראה אפור. עכשיו, יש בכל זאת כבידה. כבידה, הטיפות מצטברות, מצטברות, ואז היא כבדה. אז היא נופלת. ככה נוצר הגשם. ככה משיב הרוח ומוריד הגשם. יוצא לפי זה שהגשם הוא לא נולד. כי בענן הוא כבר בצורה של מים. אומנם טיפות זהירות מאוד, אבל זה מים. אגב, גם מי שיש לו משקפיים קרות ויש לחות, המשקפיים מתכסות. טיפות זהירות זהירות, או החלון. או החלון של האוטו. זאת אומרת, דבר קר, או המקרר, אני לא מדבר. אז בענן יש טיפות גשם. טיפות קטנות קטנות. זה לא נולד. מקטן לגדול זה לא נולד. אבל אפשר להתווכח. לומר, אולי הענן הזה נוצר בשבת מלחות. ואז המים נולד. נולד מגז לנוזל. איך אפשר לדעת? אפשר לעשות מחקרים מטאורולוגיים. האם הענן הזה כבר היה לפני שבת או לא היה? או שאני רואה אותו בכניסת השבת. אבל לפעמים הוא מגיע בשבת. ואז אני לא יודע. כן? אני לא פוסק הלכה. פסק הלכה כבר אמרתי בה, מיד מחלוקת. עכשיו אנחנו לומדים מדע כדי לא להיות בעננים. אמנם זה נכון מה שהוא אומר. התורה לא ניתנה לבעלי מיקרוסקופ, ולא לבעלי טלסקופ, ולא למטאורולוגים, אלא ליהודים פשוטים. שהולכים על פי מה שהם רואים במו עיניהם, מסתכלים בענן ורואים. רואים מה? זו השאלה, מה רואים? רואים מים? לא. אבל אמרת, זה טיפות זהירות. אני לא רואה טיפות זהירות. אני רואה משהו אפור. יוצא שמבחינתי. זה כן נולד. אז יוצא לפי זה שהמים הם מוקצה משום נולד. אני לא יודע מה זה עננים בכלל. אני יהודי פשוט. כן? כן, יש לך שאלה שלו. בסופו של דבר, סנהדרין צריכים לדעת את כל החוכמות. אז זה לא פוסק, צריך לדעת, אם הוא לאט לאט רוצים לדמות את סנהדרין, הוא צריך לדעת את כל החוכמות. אז כן, יש לך שאלה שלו, למה לא? אתה אומר שתלמיד חכם צריך לדעת כל החוכמות. כן, ועם ההתחדשות, כמו שהרב הרב לפעמים מספר את הסיפור על טלפון, על שאיזה חכם שאמרו לו טלפון, איך זה עובד, איך זה... אז בסופו של דבר כן, בסופו של... חכם לא חייב לדעת כל החוכמות. שוט הראש. שמישהו אמר, חכם לא יודע כל החוכמות, לא יכול לפסוק. אומר הראש, לא נכון. זה לא כתוב באף מקום. ואם יש דבר שמצריך ידיעה מדעית, יזמינו, איך קוראים לזה, עד מומחה לבית הדין. אז עכשיו עם אותו דבר עם הגשם. כן, זה דבר אחד. ב', החוכמות משתנות כל הזמן. המדע הגמיש משתנה, אז מה? אז פרק ההלכה משתנה על פי הידיעות המדעיות. ג', חכם צריך לדעת כל החוכמות, אבל איזה ידיעה הוא צריך לדעת? ידיעה, מה שרואים בעין. שקיעת החמה. אפשר להתפלל מנחה, כן. השמש לא שקעה.
הנה שמש, לא נכון. היא מתחת האופק. רק בגלל שבירת קרני השמש, רואים אותו. אז מה? מה אכפת לי? אני רואה, אני רואה, נגמר. התורה ניתנה על פי ראות עיני האנשים הרגילים, ואחר תלמידי החכמים, הוא רוצה לדעת. גם הטלפון זה משהו אחר. הוא לא ראה בחיים שלו טלפון. הוא חשב שטלפון זה כמו שהילדים משחקים. קופסת משחת נעליים, קופסת משחת נעליים, חוט מתוח מדבר. אז הוא אמר, זה מחוץ לתחום, כן, לא זה. אבל הוא לא ראה טלפון. צריך לראות איך זה. לכן, זה כן. כמו שחכמים אומרים. כן, עם השמש. קידוש לבנה, כן לבנה, לא לבנה. אין לבנה. הנה, תראה. הוא לא יכול להכחיש. משל לאישה שהיא לא בהיריון ובאה כחסה בין שיניה, או התרת עגונות. התרת עגונות, הוכיחו מהתוספות שהוא מת. נכנס, מה שנקרא בא הרוג ברגליו. רגע, אתה חולק על רבנים? אבל הוא חי, אז יהיה קושי על התוספות. תירוץ מקושי על התוספות לא מתים. אתה לא יכול להרוג בן אדם בגלל קושי על התוספות. אז לא הבנת את התוספות. אז זה לא סיבה להרוג אותו. זאת אומרת, מה שאיננו רואות, אלה הגדרים של הרבה מאוד הלכות. ולא צריך לדעת סודות המדע שהם גם משתנים מדור לדור. הפיזיקה הניוטונית נדחתה על ידי הפיזיקה האינשטיינית. מרבית מאוד תחומים. אז מה? כלום. זה לא נוגע לנו. אוצר הגאונים. כמה זה אמה? אמה, נו, אמה. כמה סנטימטרים? התורה לא ניתנה למי שיש לו סנטימטר בכיס. שעושה גם לא היה אז. ואתה לא צריך, חייב לנסוע לעיר הבירה, פריז. במוזיאון המדע המפורסם, ששם יש מטר מפלטינה, שהוא המידה העולמית. שיהיו בריאים, אני לא צריך. אמה, אני אמה, אצבע, נימה, טפח, מה אתה רוצה? אני אלך עם מטר בכיס, ואחרי כן אמדוד, לא היה מטר. אגב, מטר זה אחד מ-40 אלף, מהיקף כדור הארץ. אז אם שואלים אותי, יש פה שיעור? רגע, תן לי לעשות היקף כדור הארץ, 40 אלף קילומטר. ואני אגיד לך, אני אגיד לך. ספר התורה זה פסול. אותיות נוגות. זכוכית מגדלת, יש פס מפריד. לא מעניין אותי. האותיות האלה נפרדות, יופי. מיקרוסקופ, יש פס, זה לא מעניין אותי. לא חייבים ללכת פה עם מיקרוסקופ, פה עם טלסקופ, פה עם מטר, פה עם משקולת. מישהו שאל את הרב סיודה, כמה זה כזית? הוא ענה, כזית. אז היה תלמיד רצה לדעת, ליל הסדר, כמה הוא אוכל. שם מפה על המפה, על המצב, והיה מוציא חתיכה אוכל. מה אתה רוצה? כזית זה כזית. הכל לפי האדם. הקיצור, מבחינה מדעית, יכול להיות גשם כזה, גשם כזה. אבל אנחנו הולכים על פי מה שאנחנו רואים. אז יש אומרים שהגש, המים בענן, יש מים. ויש אומרים לא, זה לא מים. ואלו ואלו דברי אנשי מדע מתים, כי זה יודעים מזמן. גשם. עד כאן היום, מכאן החתן המהולל בתשבחות.